Boker Tov. Again, we have the schus. יש לנו זכות להיות בבית מדרש של דוד. ברוך השם, הגענו לכותל. אני יכול להגיד שיש לי הרבה שכר הליכה, כי במקום ליווי יותר קצר, היום עשו לנו ככה דרך ארוכה. היא רבה, והגענו, ברוך השם. היום זה י"ט אדר והיורצייט של רבי יוסף חיים זוננפלד. כן, אפשר לקרוא את... רציתי להגיד שהיום זה י"ט, אבל אתמול, י"ח בשבס קודש, זה היה היורצייט של המשגיח שלי, רב חסקל בן יהודה הלוי לוינשטיין. רב חסקל לוינשטיין, משגיח של פונוביץ', משגיח של מיר, נולד ב-1885 ונפטר ב-1974. נולד בוורשה, למד בישיבת רדן, היה תלמיד של החפץ חיים, ירוחם ליבוביץ'. הוא שימש כראש מספתא בישיבה קטנה בקלן. אחר כך היה משגיח רוחני בישיבת קלצק ומיר. ב-1935 עד 37 היה משגיח ישיבת פתח תקווה. אחר כך, אחר פטירת ירוחם ליבוביץ', היה משגיח ישיבת מיר. ב-1949 עלה לארץ ישראל, היה משגיח מיר בירושלים. ב-1954 פונוביץ' הרב לקח אותו להיות המשגיח בפונוביץ'. הוא חיבר, זאת אומרת, עשו את אור יחזקאל ומשגיח שמש. מה שאני יכול להגיד עליו, שבאתי מוקדם לתפילה בנץ, הישיבה לא היה מתפלל בנץ, אבל באתי מוקדם, המשגיח כבר היה שם, וכשהוא דיבר שמוזים, שהיו בין 90 כבר, את הנושא הקבוע שלו, שהוא היה מדבר על עצמו, איך שהוא עובד על עצמו. ומה היה הנושא שלו? כל אסכולס קשוס. זאת אומרת, בגיל 90, וזאת אומרת, הוא עוד מחזיק בכל אסכולס קשוס. זה עוד, I still remember it had a profound impact on me. Today is also the yahrzeit of Shmuel Engel, Meir Yechiel ben Avram Yitzchak Levi Holstock. I'm going to hold off on our Tehillim until when I get off already, because it's a little too much of a balancing act here. But I do want to mention some for Cholim. Avraham Yitzchak ben Sima. Do you have any, David? Any Cholim? No. Okay. Shlomo Yosef ben Sima. Gershon David ben Golda. Chana Bas Haisha. Shlomo Zalman ben Rivka Yehudis Bas Shalamish. Abraham Chaim ben Yehudis. Shlomo David ben Malka. Sarah Bas Saralea. Yosef Israel ben Chana Michal. Israel Zev ben Mina Rachel. Benjamin ben Daniela Margulis. Dina Rina Bas Esther. Miel ben Vasya. Yosef Yaakov Moshe ben Gladys Katon. And sure enough, Aryeh Leib ben Chai Tuba. How you doing, Lenny? I hope you're doing okay. Nisim ben Ofra. Ben Sarah. Aaron Tzvi ben Achama.
Yaakov ben Tamar, Yisrael, Inbo ben Inbo Esther, David ben Rivka, Pinchas Daniel ben Leah, Moshe ben Freda Leah, Chaim Yisrael ben Freda Hadassah, Shtartel bas Leah. לזיווג נועה, ראיתי בדרך את שמואל גמליאל, את הבן שלו, שלום בן בלה, יהודית בת חנה רחל, יעקב בן רוס, אשירה, אברהם Shalom ben Rachel, Tamar bat Tzipporah, Malkiel ben Esther, and Avraham ben Miriam. Okay, so we completed the whole list, and we're on. I think we should talk about Nedaber al Yosef Chaim Zonenfeld ben Avraham Shlomo Zonenfeld Nolad ב-1849 בוורבו בהונגריה, אחר כך זו סלובקיה. זאת אומרת, המקום הזה, וורבו, היה בתחילה בהונגריה ועכשיו זה בסלובקיה, ונפטר בירושלים י"ט אדר, שזה היום, ב-1932. שמו היה רחיים, אולם כשחולה, במחלה קשה הורה המעריל יהודה לייב דיסקין, להוסיף יוסף לשמו. רב יוסף חיים זכה לברכה מרב יהודה אסד, שיזכה להיות כל בתורה מנהיג בישראל. הוא התייתם בהיותו בן 4, למד אצל רב חיים צבי מנהיימר, רבא של אונגבר, משם עבר לישיבה של כתב סופר. אנחנו מגיעים קרוב למקום שלי שאנחנו נמשיך את השיר, אבל כמובן צריכים להודות רב דוד, בלעדיו לא הייתי מגיע לכותל, ואפשר לשאול מחר באותו זמן, ירצה שם. Okay. Anyone, you could join us. Just meet us at 3:30 in the morning. I don't know you'll get in because they only have till 50. Today we just barely made it. And you have to be in good shape, I have to tell you that. Much better shape than me. There are many stairs to be climbed. Kama malas lamakom. But it's worth it. Let me tell you, it's worth it to daven at Kais Maravi. Okay, we shall continue the shir. ממשיכים את השיר על רבי יוסף חיים זוננפלד בשנת 1873. עלה רבי יוסף חיים לארץ, יחד עם רבא אברהם חיים סובר שג, מחבר אוהל אברהם, רבא של קוברסטוף, תלמידו של חסם סופר. היה גאון וענב מאוד. הוא כותב, ליבי דבר עליי, כי טענו בתארים שאינם חומרים לי, זה בעניבות, לא מינה ולא מצאתה, וראיני בתואר מעלה, ואני אין בי לא תורה ולא חכמה ולא ידעתי בי שום הלאה, כי אם שזכיתי ברחמי שמיים, אישה בעיר הקודש. הוא, רבי יוסף חיים זוננפלד, יזם את הקמת העדה החרדית ב-1920. רבי ישוע לייב דיסקין מינה לאבדשן, אבל רבי יוסף חיים ביקש וקטלו מתחת זה, ורבי יעקב לוי נמנע תחתו. בין היתר ייסד בשכונת בתי הונגרים. בשנת 1913 השתתף רבי יוסף חיים עם הרב קוק ועם הרב חלק במשלחת רבנים במושבות החדשות. As this is a very famous tour, I mention it in different ways on the yard side of Rav Cook, the yard side of Rav Chalap. What was the purpose of the shlichut? להשפיע על בני המושבות וקיבוצים, הם ניסו לקרב אותם לתורה. היה לרב יוסף חיים חילוקי דעות אידיאולוגי עם רב קוק. הוא לא קיבל את בחירת רב קוק לרבה הראשי של ירושלים ב-1919. אוקיי, הוא דורש ששלושת גדולי הדור יסייעו בכך, ביניהם האדמו"ר מגור, רב יוסף חיים, היה גם ממקימי בית קולם שערי צדק, היה בעל ייסורים, וגם מסנגדיו כיבדו על האומץ רוחו בימי פרעות התרפ"ט, that's 1929, הלך בלי שמירה על אמור ילד. כשהיה צורך להיפגש עם עבדאללה מלכי אטן, והיה צריך להתיר נגד כל כדי לצאת מגבולות ארץ ישראל, והזכרתי את שלוש גדולי הדור שהיו מתירים הרבה זמן להתיר את נדרים. השעת שנהג, הוא היה שליח ציבור שנהג להתפלל מוסף בראש השנה בבית מקדש, רבי יוסף חיים נפטר בי"ח אלול, והוא רמז לגבים שלו ייגע בהשנה לשעת אחר.
there was a Shatz that davened Rosh Hashanah, so Rabbi Yosef Chaim, and he made sure not to have anyone else. Everybody thought that Rabbi Yosef Chaim was going to replace the Chazan by himself. The Rosh Hashanah was no John Nifta. The Rosh Hashanah before the Tefillah, he went to the son of the Nifta. He told him, you take the Omid. Kulam Tumu, everybody wondered how they hadinu she'ein ovel mishamis kasatz b'Shabbos. God, there's a din that Shabbos and Chag and ovel doesn't daven. Here it was Rosh Hashanah. The Gemara Tefillah is Rabbi Yosef Chaim is Haroto. Yosef Chaim explained. You get a sense of how he paskins. Tam adin she'ein ovel nigash v'nei kavod hatzibur. Amonas amanoach hashvura nimseis be'ezras nashim. The Amon of the Chazan is in the Ezras Nashim for the first Rosh Hashanah. Her husband will not be the Chazan. B'shas atfila ola fanel zikram bala janoig lisbala. She would constantly remember, see the image of her husband who was davening is not there anymore. In Hoysa Shema Shatz Acher b'Morgamon, if he would hear another Chazan instead of him, Liba Isplales Mitzarav. She would have terrible sorrow. The mitzvah mitzvah na'amana, and then in that respect, you cause grief to na'amana shu isa b'Torah. That is an isa d'oraisa. B'vadai ratzonat roda shel tzibur hamsi lo nechimon, and therefore, since it's Indian covered tzibur, the tzibur definitely would agree ayadei shemana yamala nekom that the son would serve as a substitute replacement for the father, so that the mother would not have to tell it. Today is also the outside of a small Inbal, Ben Reb Zev Wolf Inbal Nolad, the Tornov. רגע, לפני שאנחנו נמשיך על היורצייט, אתם צריכים להגיד את התהילים. והיום זה קוף למד א'. שיר המעלות לדוד, אדוני לא קבע ליבי ולא רמו עיניי ולא הילכתי לגדולות ובנפלאות ממני, אם לא שיביתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, יחל ישראל אדוני מעתה ועד עולם. אחינו כל בית ישראל, אחינו כל בית ישראל, הנשאונים בצרה, בצרה ובצביה, עומדים בין בים ובן ביבשה. המקום ירחם עליהם, יוציא מצרה, לרווחה מעפר אליורה, ומשיבה לגאולה השתה, בגולה ובזמן קריב, ונאמר אמן. Okay, still doing our Yiddish, and it says, Yachel Yisrael Hashem Mi'atav Yad Olam, Yachel Yisrael Hashem, Yidden, Hof Hashem Yisborach, Mi'atav Yad Olam, from Yetz is Edig. Nomar Amen. Okay, let's go. We're going to talk about the Yartzeit of Shmuel Inbal. Ben Zen Wolf Inbal Nolad B'Ternov ב-1853 נפטר בהונגריה ביום י"ט אדר, שזה היום ב-1935. הוא היה כל יומיו חסיד הדוק של חיים מצאנז, שברכוסו הוא נולד. יוסף בן 6 נפטר אביו והוא למד בצאנז. בגיל בר מצווה כפר ידע את כל הש"ס ומלאכים בתוספות, ועד החתונה ידע את כל הפרי מגודם וחב"ד דעת. בגיל 16 נישא את חנה בת רב יצחק הרמן, חותם רב שמואל מנחם וייסמן מבגורי. בגיל 17 קיבל סמיכה מרב יוסף שמואל הלוי נתנסון, השואל משב. הוא ישב בבלגורי, למד 18 שעות ביום. וישוע מפל ציווה עליו לקבל את אור הרבנות, אף על פי שחמור והגביר היה מוכן לפניו. בשנת כשהיה בן 19
היה רבא של בולגריה עד שהיה צריך לחזור לברוח לגליציה וישב שנתיים ברודניק. בשנת 1881 היה רב בקהילת דוקלה, וב-1888, 1888, היה רב ברדומישלה. שם נתפרסם כגדול עצור מפוסק כאחד מעמודי ההוראה שבדור. אחרי הסתלקות על דברי חיים היה רב שמואל לחסידו של בנו השינבר. בשנת 1914 בפרוץ מלחמת העולם הראשונה עבר להונגריה. התקבר שם לרב שורה זילברשטיין, המחבר מייסר למלך. בסוף המלחמה נתבקש להיות רבה של קסרי, הסכים ונשאר שם עד יום האחרון. רב שמואל היה גדול בכל תחומי התורה, גם בתורת הנסתר, אמנם את לימודו בקבלה שמר בסוד. בזיווג שני נישא את שפרינצר, באשר בברם הורוביץ משנדשן. אחרי המלחמה עסק רבות בהיתר הגונס, ויותר מ-200 הגונס עתרו על ידו. מילדיו רב זאב וולף, השם ינקם דמו, רב חיים מילא מקומו ברדומישלה. הוא חיבר 8 חלקים של שו"ס מרש, ספסי מרש, חידושים על התורה, חידושי מרש על מסכת קידושין. עכשיו שמעיהו מביא משו"ס מרש, יהודי מכר את חומץ שלו בגוי לפני פסח, והגוי התגייר במשך חג הפסח. מה דינו של החומץ? פלפל חורף, אי מויל, ביטל ופלפל, אי מהני קניין דרבנו לדברי תורה, מסקרנה לא עובר הכל אבל יורד מדרייסה, לא כנסו אחר הפסח. יסר שיש לרוב חד בתרי. היום זה גם כן יורצייט של מאיר יחיאל בן אברהם יצחק הלוי הולסטוק. נולד ב-1851 ונפטר ב-1928, נולד בפולין. בגיל 28 היה רבא של סק רדניץ'. ב-1889 היה אסבן באוסטרובה. ב-1892 אדמו"ר היה אדמו"ר, מחבר מאיר עיני חכמים, אור תורה, מאיר לארץ, אור טהרה, טוב עין, קונטרס נס ושושנים, בית מאיר, ספר רמצי מאיר. עד כאן היורצייטים של היום י"ט אדר. אנחנו ממשיכים בפרק ל"ז, ואנחנו אומרים יש לקדש רק על היין. אנחנו מדברים על קידוש של שבס בלילה, דעיקר הקידוש הוא מדרייסה שיש להחמיר את זה, ומותר לקדש אפילו על כזית פס מאין לו יותר, ואפילו אם אין לו פס, בישראל רק פס ולא עקום, אז עקום אפילו הכי יכול לקדשו עליו. סעיף ו' הכוס של קידוש צריך להחזיק רביעס. Should have a reveres, according to Chaim Noah, is 3 ounces, about 1.5 eggs. Okay. Tzorich lishtos mimenu kamali lugmo, a cheekful, like this. Dahainu rov reveres. Gam b'shachrit tzorich l'kadish al kos reveres. Mitzvah muvcha l'kadish al yayin. Gam b'shachrit im chovid lo yayin sharaf. People like to make kiddush on schnapps. Mizor sheyiyah kos machzik reveres. Should have the right shear of Yishtam Malay Lugmut. There are those who are matir a lesser amount, but that's not for here. The Chofetz Chaim is talking to Nidchei Israel, and they really is trying to push for people to use red wine. Again, I mentioned the fact that my son-in-law, Yosef Akiva, the Minhag tells, makes kiddush on a pas. Of course, wine and a pas. It's not like you say by Hulu at night, so everybody knows you're making kiddush. Here you're just making on the pas, you're making a motzi lechem noas. Sure, if you ain't no pas, and so it's hamtin in dachik lechem. He gives a b'di'evid, as what Nidchei Yisrael is not lechatchila. This is only b'di'evid.
Seif Zion, Kiddush al Yom, in Chal ad Achar Shispal Shachris. Shari Kodem Shispal Osir Le'achol. L'chein Mutar L'shlosh Mayim. You still could drink water before Shachris, and there are some people who allow tea and coffee, all sorts. You should check your LOR, the local Orthodox rabbi. Yosef is from Shachris B'li Kiddush, Avol Kodem Musaf Osir Litom Kodem Shikadish. But between Shachris and Musaf, you're not allowed to have a snack unless you make a Kiddush. Mutar l'Kadish l'shlosh kos yayin oshar mashkin lecho minei mazonos v'filu mat pasrach shelo yisod seuda. You're allowed to make Kiddush, but you can't have a real seuda. Ve'im cholash. However, if he's very weak, he really needs to eat mutar after echol seuda. He even could have a seuda kedol musaf zman musaf koyim b'shas achai. Because you need to have strength to have the proper kavana when you eat and when you daven musaf. If you really cholish, have a heter. Again, this is all b'diavad. Okay. If ches kiddush bein bayom and bein baylayel eno b'mokom shul soid. No kiddush is b'mokom seuda. Achakach v'afilu lo yisod achakach el kazayis. You're just going to make minei mazonos. Like many people go to a kiddush after davening, and you have to make sure that you are mechaving what you have your mazonos, that is a seuda. And minei mazonos, even if you have a piece of cake, sagi, the post came in yeshlo kazayis pas. Surely, if you have kazayis pas, it's G4. When we have a kiddush, there are many people who actually wash their hands and then turn it into a seuda. And to say motzi and birchas moza. The ain lo klal mal lisod. If he doesn't have any mazonos, he just has wine. You could actually have a seuda, bimko seuda, if you have a shear of reviz of wine. Because then you'll have to make a gefen, and that's considered a seuda. But if you're going to make kiddush and then have only fruits and not cake, or not the shear of wine, even if you have whiskey, beer, or yash, even though it's considered enough for you to make kiddush in the morning, lo make suda. It's not considered a suda. But there are those who say that fruit is also good. That if a person really needs to eat, and this is the only thing that he could eat, there are those who say that you have a heter for that. And now for the last paragraph today, Sif Test. You can't delay when you make kiddush. You should have in mind to have the suda. Or you have in mind to eat immediately afterwards. We will continue on this. I wish everyone Chaim Tovim. It was a schus to daven the Kosel Ma'aravi. I had everyone in mind. Chaim Tovim Yom Tov L'Kulam.